לא בא לכם להתאכזב מהשרברב? היכנסו לאתר מדרג בקישור המופיע בדף אגודת הסטודנטים student.co.il. במדרג תוכלו לבחור את בעל המקצוע המתאים לכם, להשוות מחירים ולקרוא חוות דעת של לקוחות אחרים. כל חוות דעת נבדקת באופן אישי, כדי להבטיח לכם את השירות הכי טוב והכי סטודנט פרנדלי. אז תרגישו חופשיים להיכנס ולהתקשר לבעל המקצוע שבחרתם. ואנחנו כבר נתקשר אליכם לשאול לחיה.